אבל זה יגמור לך את הצמיג, אחי. לא יקרה כלום. יאללה. הנה הוא פה, אישה, תזהר שהוא לא יעלה עליך. רם עליו תמיד! אז תרימו אותי קדימה טיפה. זין! פה נכנס. תעלה עליי. כן, אני איתך על הקרש, חכה. 3. צריך בוא יחסים לו. רגע, זוז. 3. 4. בוא תסתכל, שוחנה. זהר, מה אתה עושה עם הגז? אתה תשבור לנו פה 4 רגליים. זהו, הקרש נפל לי פה. פה הוא יתאפס, בצד שלו הוא יתאפס. תן גז רגע, זוזו שנייה, נראה לי הוא יתאפס עכשיו. בסדר, אז תדפוק אותו ימינה. ישי, תעיף את ה... לא, הוא יהרוס לך את הצמיג, תדפוק אותו לפה. אני חושב את המאמץ צריך לעשות לאחורה, שהוא צריך לצאת אחורה, הוא נכנס פה, הוא נכנס עוד עם הכחול. יא בן זונה. אין לו, הוא שקוע בכל. או שנביא את החפרן, נוציא לו מהאמצע, או שצריך להוציא אותו. יאללה, אני מתחיל להתעצבן. סמק. יאללה, בואו. לך, יש לך עבודה? יאללה, לעבודה. לא, אני עוד 20 דקות כבר כאילו עף לפה. רצועה הכי קל לכם. בואו ננסה לתפוס אחורה. יאללה, אין, אתה הולך לאכול מים, חביבי. לא, משמעות ההגה ימינה. ככה, יופי, שתפס בזה. רגע. יופי! אני חייב לצלם את זה. לא משנה, סע. תן גז אבל, זוזו חנה. צילמתי אותך. יאללה, נו, זה מגע פרו. היי. קדימה, לאט קצת אחורה. עד הסוף, הסוף. תקשיב. אתה עושה לו ככה כל איסים, אתה בא במהירות אחורה, אתה מוציא אותו. אין לי גם להצליח. למה לא אחורה? לא, היי, מי סובב את ההגה, אתה שומע את הקוליס, צריך לעשות את הקוליס ישר קדימה אחורה, לא, סע אחורה. שלב רוורס 4-4, כולנו דוחפים. 3, 2, 1, לאט, מישי לא להשפריץ עלינו. עוד. בסדר, עצור, תני לו להסתייג, עכשיו קדימה, דוחפים אותו קדימה, אנחנו בסוף עושה לקוליס, הוא יבוא בסוף עם אינרציה, צח, אנחנו בחוץ. צח, אתה בחוץ, צח עוד טיפה, אתה בחוץ, הוא עולה לעלייה הזאת. זה קדימה. יאללה, נו, האנרציה באה. מצולם, כן! נשמע זה מצולם. אני לא נושב. אני לא נושב, אחי. יא בן זונה. זה החברים שלי, אלוהים, איזה חברים. ג'ון סינה! מישלי, תן לו, מישלי! לחתי מה אחותו. מישלי. יאללה לעבודה. זהו, הלך היום. אוחנה, שכחת את הראש בורס שלך. את הראש שלך. תן לו את הראש.